שלום לכולם, אנחנו נמצאים בגבעתיים, באנו לבקר את ראש העיר לשעבר יחיאל בן טוב ולעשות איתו רעיון לטובת ארכיון העיר אופקים. בואו איתי. הגענו לבית של יחיאל ואראלה בן טוב, אנחנו כאן בגבעתיים, מתחילים רעיון לטובת הארכיון, בואו נתחיל. ברוכים הבאים. תודה רבה. ברוכים הבאים. בוקר טוב, רעיון עם יחיאל בן טוב, אנחנו כאן בגבעתיים, אז קודם כל האם אתה מסכים לרעיון? מסכים. יפה. זה לצורך העניין. נמצאים איתנו פה גם עינה וגם אוקסנה ואני המראיין, ותמצאו לנכון אם אתם רואות איזושהי שאלה או עברה אז אתם גם כן יכולות לשאול. שלום לך יחיאל בן טוב. שלום ברוך. מה שלומך? אתה רואה, מרגיש טוב. יופי, ברוך השם. משתדל להסתכן בכבוד. ברוך השם, אנחנו עוקבים אחריך גם בפייסבוק, רואים מה אתה מעלה וגם אתה עוקב אחרינו ואפילו מגיע. אני מיד אתן לכם. ואפילו מגיע לאירועים באופקים. זה יפה. אני רוצה להתחיל איתך קצת מהעבר ולהתקדם להווה ואולי אפילו קצת נדבר על העתיד. אז בעצם נולדת בקזבלנקה ו... בוא תספר משם איך הכל התחיל. אתה נולד בעצם, אם אני זוכר טוב, לא זוכר את אבא. לא זוכר את אבא. נולדתי 3.5 לאחר שהוא נפטר. טוב, לא, הוא נפטר. הייתי בן 3.5 כשהוא נפטר. וודאי שיש אמא. רק עלתה. 3 שנים עלתה מסקורה לקזבלנקה והייתה צריכה להתמודד כעולה חדשה במרוקו בקזבלנקה, פרנסה, חיים, קהילה, ולגדל 5 ילדים ובמשך הזמן לקבל עוד 4 כי הייתה נשואה עם אישה שנייה, בעלה, אבא כן, נכון. עם אישה שנייה. והיא, היה לה 4 ילדים, ולאמא, אני ואחי הקטן, קטן, שנתיים, נולדנו בקזבלנקה. והחיים זורמים, זה היה לפני 90 שנה בערך. והקהילה בקזבלנקה וגם במרוקו בכלל עדיין, זה רק התחילו בהתפתחות יותר טובה עם המשטר הצרפתי במרוקו. כמובן היא גידלה את התנון וקלטה עוד 4-9 ילדים. עבדה בכל מיני עבודות. מבשלת, מחבסת, ודאגה שאנחנו גם נצטרך לגדול וללמוד. והייתה אומרת, לא כל ילד קיבלו אותו אז לבית הספר. לא היה מקומות באליאנס לכל הילדים לבני 90 שנה. אז היו עושים סלקציה. אז היא לקחה את אותי ואת אחי, כי הגדולים שהביאה אותם יותר מסקורה, כבר הם לא יקבלו אותם ברור לבית הספר.
והייתה עומדת בשמש, כילד זוכר, בתור, לחכות שיקבלו אותנו וזה. אותי קיבלו לאליאנס, אחי לא קיבלו. אז היית צריך לחכות אותו לאם הבנים. אם הבנים הייתה כבר במרוקו, אז עומדת. מה זה? זה רשת בת הספר? אם הבנים זה בית ספר יהודי. יהודי שכמו ישיבות, למדו תורה וקצת חשבון, זה כי זה היה קצת גם מודרכים על ידי אליאנס, מוצרף לפעולות שלהם. זה עד כאן. אתה זוכר את הרחוב שבו גרתם? בוודאי. איזה? קראו לו... רוג'מה שלוח. רוג'מה שלוח. רוג'מה? שלוח. רחוב של המסגד של שלוחים. שלוחים זה אנשי ערים? שלוחים זה הברברים הקודמים, אבל הם גם ממשיכים. ורובם אלה שבאו מהפזורה של מרוקו לקזבלנקה. אז השכונה שלכם איך נקרא? מלח. לא, מלח זה שכונה יהודית. טוב, אז זה לא היה שם אחר. אתם גרתם במלח היהודי? מלח היהודי. ושם היה בית כנסת? 10 בתי כנסת. אתם, אתה זוכר איפה אתם התפללתם? מה? אתה זוכר איפה אתם התפללתם? איזה מספר? לא, איזה בית כנסת התפללתם אתם? בטח. אמרו לה סלדי בוסקילה. הבית כנסת של בוסקילה. הסלדי בוסקילה, כן, בית כנסת של בוסקילה. ושם פעלנו, גם גרנו קצת ברחוב ההוא. אבל בתי כנסת, כמעט כל רחוב היום בתי כנסת. אתה זוכר נגיד שם באזור איפה אביך היה קבור? הוא היה קבור בקזבלנקה או בסק? לא, הוא קבור בקזבלנקה, באזור. במקום שאולים לו, בב מרקש, בשער איזה מרקש. אתה נסעת לשם ב-81? נסעתי שלוש פעמים. לא, אבל הפעם הראשונה שלך הייתה ב-81? הפעם הראשונה, שם אני הייתי צריך לחפש את הקבר. ומצאתי אותו, יום אחד לא מצאתי, אחר כך חזרתי, שילמתי לאיזה ערבי שענק מסביב, באזור ההוא. ובטח אם ראיתם בתמונה בספר יש שם שאתה יושב על המצבה. זה היה התרגשות בשבילך למצוא את זה? אני מאוד התרגשתי, כי אני מכיר את הקבר, את המקום, אבל לאחר הרבה שנים ולאחר שאני חי חיים אחרים לגמרי מה שהם הוא היה אגב, הוא נקבר, הוא ביטון, נכון? הוא היה ביטון. אז מאיפה השושלת של משפחת הרמה? אמא שלי. אה. היא נכדה, לא שמע? היא נכדה של משעוד הרמה. על העץ אתה מצביע? לא, הוא מצביע על... לא, אני מצביע על זה. למעלה? על הכתובה. זה לא כתובה, זה שדר. זה שדר ש... אבותיי, משפחת הרמה, שרפו להם את העיר. איזו עיר? וגרשו אותם. איזו עיר? לסקורה. בגלל זה הם עברו? הם חזרו עוד פעם לסקורה. לא, הם היו בסקורה... מתי שרפו אותה? לפני מאה... 23? מאה ומשהו שנה. אוקיי, ואז הם חזרו אליה? חזרו אליה מיד שעזרו להם השלטון האזורי, שיקרו אותם טוב, כי אלה שבאו ושרפו לה או שרפו להם, זה באו מהם... ברברים שבאו ממקום אחר לגמרי, לא מאזור המדבר ההוא.
והם היו מתנכלים ליהודים בכלל. אז זאת משלחת של, של סבא רבא רבא. עם, עם בניו, יש שם מאיר, יוסף, מסעוד, מחלוף, וזה זה, כל, כל הדברים האלה. מחלוף אגב היה רב גדול. מה? הוא היה רב גדול מחלוף, לא? מחלוף, כן, מחלוף בוזגלו, הוא היה גדול מאוד. הוא סבא של אמי, אבא של אמי. אבא של? אמי. אה, כן, סב, כן, סבי, סבך. והם עשו סיור בכל ערי מרוקו ואספו כסף וחזרו לעיר והמשיכו עד שהקהילה הייתה גדולה ומסעוד הרמה היה רב הגאון מספרים עליו אלה שבאזור ההוא של סקורה ואטלס התחתון והעליון ווואדרב, אזור ההוא, הם עזרו להם והקימו מחדש את, ה, את העיר. אז ב, באיזה שנה בעצם התעורר בכם? בעצם כל הדור, הדור שלי, לא, לא יודע, לא מכיר את כל העניינים. אם תפגוש אחד בגילי, במרוקו, מסקורה, יש בסקורה באופקים. יש אנשים באופקים בסקורה. מי אלה? השרף. אתה מדבר על השרף הראשונים, שעלו ראשונים לאופקים, או השרף? לא, הוא עלה מעל האוק, עלה מזמן לאופקים, אבל הוא גר ברחוב קדש היום. כן. השרף, יש לו ילדים. אתה מדבר על זה שהבן שלו נפטר, ישראל השרף? ישראל, שהוא, שהבן שלו מסעוד נפטר אז עם הבלון גז בג'רבה או לא? לא. לא זה. אוקיי, הוא לא מג'רבה. כי הוא גם, לא, נפטר בהילולה שהייתה ב... אה, לא, אם לא. אם אתה זוכר, אתה זוכר את ישראל השרף? לא. לא זה, אוקיי. אז אני לא יודע מי. אוקיי. ישראל השרף? אני עדיין... ישראל השרף הוא גר שם עכשיו. אז אני מכיר, אז אוקיי, הבן שלו... ישראל השרף, אשתו, וזה, הוא גר... אז הם גרים בקדש, נכון? בקדש. מול בית הקשיש. מול בית הקשיש. אוקיי, אז הוא מסקורה, כן. כן, ומסקורה, ויש עוד כמה, שהוא מכיר אותך, את הסקורים. זה מעניין גם לראיין את ישראל. הוא מסקורה, אני זוכר אותו, כי ילד אותו, הוא היה צעיר מאוד. ואני הייתי יותר קטן. הוא היה מוכר פייס. בקזבלנקה היה גם, גם אז היה כבר מפעל הפייס. פייס המרוקאי. והוא, כשהיינו באופקים, באחותי, ואני מכירים אותו. למשל, משפחת מגיריים בקשרים איתו. משפחת מגירה זה... רגע, אסתר? אסתר, זה אחיינית שלי. אוקיי, לא ידעתי. אסתר מגירה, כן. אז באיזה שנה אתם מחליטים לעלות? ולמה? לאן? לארץ? בישראל. זה היסטוריה. לא הייתה עלייה לארץ. לא כל אחד יכול לבוא. ואנחנו תנועות הנוער. אני הייתי בתנועות הנוער הצופים ודרור. עם הפעילות בתנועה, ארגוני הגנה, הנוער מתפתח, בבתי כנסת ובמועדונים. התנועה הציונית התחילה ל... לא הרבה זמן, התחילה קצת לעבוד, הגיעו שליחים, ואז היינו מתכנסים בבתי כנסת, לומדים... לומדים עברית, מנסים ללמוד עברית. וההמשך הוא שהתארגנות, התגנבות יחידים מקזבלנקה לאוז'דה, מרניה ואלג'יר.
על איזה שנה אתה מדבר? אני מדבר על... תשעים ו... כתוב שם בספר 79. 49. 49. זאת אומרת, ההתארגנות היא לפני שעוד שהממשל הצרפתי עדיין שולט, לפני שהעיפו אותו. הצרפתים שלטו, אבל היה שוטר בגבול. שוטר ערבי, שוטר צרפתי. אנחנו היינו ברכבת, נוסעים, פתאום באמצע דרך, עולים שוטרים, עוברים אחד אחד, ומורידים את כל הצעירים. אז אותי הורידו, פעם הייתי ברכבת, פעם נסענו באיזה טנדר, ופעם השלישית עברתי. החזירו אותי פעמיים, פעם השלישית עברתי. היינו מגיעים לאושדה, אושדה יש חבר'ה שם, בקהילה, מנסים לקלוט פה ושם. הייתה גם איזו התפרעות בתקופה שאני הייתי שם ביהודים קצת. אותנו שמרו בבתים פרטיים, ואני לא הייתי לבד. אני לקחתי הבת שלי, אחות אחיינית שלי, בת שמונה. אתה בן כמה היית? ואני הייתי בן 18. 19, 49. ואת אחיינית שלך בת שמונה לקחת איתך? עם דרכונים מסודר או למה, לא? למה? למה? אין דרכונים. אין? אין, איזה דרכונים? מי נתן דרכונים? אי אפשר. עולים והולכים. ונוסעים. למה לקחת הילדה בת שמונה איתך? סיבה לעבור את ה... שיהיה... נחלטתי כן. הלכתי לאחותי ולבעלה. אתם אולי צעירים, לא שמכירים, רבי משה אלקבץ, הוא היה באופקים מלמד... אבא של אהרון. אבא של אהרון. הוא היה מלמד עברית ופיוטים בבית ספר אשלים. היסטוריה. אבל אתה... איפה אנחנו? אנחנו ב-49, אבל אתה בעצם שומע על הקמת מדינת ישראל כשאתה במרוקו. אני פה, אבל... אז ב-48 אתה שומע על הקמת מדינת ישראל כשאתה במרוקו. כן. שמעתם? קראתם בעיתון? תודה. קום המדינה וכל זה? כן. טוב, זה היה חודש לפני קום המדינה שאנחנו יצאנו. קום המדינה, אנחנו חיינו איתה. חיינו את זה. אני הייתי עומד בתור לקנות פתי מרוקן, העיתון הזה. היהודי שיצא ב... לא יהודי. העיתון פתי מרוקן של המדינה. בשפה הערבית? בצרפתית, לא בצרפתית. לא קורא ערבית. בצרפתית, והיינו עומדים בתור לקנות העיתון, לראות מה נשאו. ותמיד פרשמו, כי זה עיתון צרפתי. מה קורה בישראל, אנחנו חיינו את ה... ומחכים מתי להיות שם. הצעירה, תנועות הנוער. אז הגענו, הדרך לא הייתה קלה. מה זה, אוטובוסים, רכבות, איך מגיעים? אונייה, איך? מה? אתה יוצא מאוגדה, ואחר כך... איזה רכבות? אז מה היה, איך הגעתם? מאוגדה ברגל. מה אתה מדבר? הגענו ברכבת לאושדה. כן. לאושדה, לנו שם איזה סטלר או ארבע לילות, התחבנו, הלכנו, לקחו אותנו לחתונה כדי שלא ימצאו אותנו, זה עם כולם. וצריך לסחוב את הילדה בת 9. אז היה ביום שאמרו לנו, אנחנו יוצאים. אגב, מה שמה? סימה. והיא הבת של מי מהאחים שלך? מה? הבת של מי היא? הבת של תמר. של אחותך תמר. כן. מה המשפחה של סימה? בלייר. היא הייתה גרה באופקים קצת זמן. לא, אבל לפני הנישואין, מה...
לפני עוזריים, אלקבץ. אלקבץ, אה. ויחוד של... אה, של אהרון. וואו. אז אני הייתי צריך לשים אותה לכתפיים וללכת. שני ערבים קדימה, ואנחנו קבוצה של 15 עשרים איש, הולכים אחריו, וזה, יודע כמה אנחנו, 5-7 קילומטר עד לרכבת. הרכבת שלא נבדקת. שבתחום, מרניה זה הייתה כבר בתחום של אלג'יר. ואלג'יר זה כבר צרפת, זה... אז לא היו... אתה עובר את המקום ההוא, אתה תעשה מה שאתה רוצה באלג'יר. אז היינו באלג'יר, היינו כמה ימים, הייתה הצרות שהן, הייתה שביתה של אוניות. ואז... היה לחץ איך להגיע, איך להגיע, אז הובילו אותנו במטוסי מסע. מטוסים של מסע. מטען. של מטען. היינו יושבים כולם אחד על יד השני למרסיי. צרפת. במרסיי כבר יש שם ארגון, היה ארגון מסודר של הסוכנות היהודית. וקלטו אותנו בבתי מלונות, בתי מלונות במרסיי, ואחרי זה שבוע הגיעה אונייה. זה היה מסודר במרסיי? זה היה עיר אוהלים או ממש מלונות מסודר? אתה תלך ברחוב, הכל, יש לך כתובת, אם לך כתובת אתה הולך לבית מלון, אתה... המלון מסודר, אין בעיה, מקבלים אותך במלון. אבל מה לא שואלים אותך, אתה יהודי, לא יהודי, מאיפה באת, איפה סרטיפיקנטי, משהו, כלום, לא שואלים שם, לא שואלים, כי זה מאורגן. סמוך על הסוכנות היהודית. משה רבנו של מדינת ישראל, ביזיר, זה בן גוריון. הוא שלח שליחים, כמו משה, לכל המדינות. איזה מדינה הוא לא שלח? אין מדינה שבן גוריון לא שלח לה, לא היה שם שליחים. ואני נפגשתי איתו כאשר צריך לשלול, אני כתוב בספר. כן, רגע, נגיע ליוטבתא עוד מעט, רגע. עכשיו... זה לא יוטבתא. איפה שנפגשת איתו, זה... תכף נגיע. תכף נגיע למפגש איתו, אבל... ממרסיי, אתם באונייה מגיעים לאיזה? ממרסיי, אוניית מסע של איטלקית. מרתון, מרתון קראו לה. מרתון. מרתונד? מרתון. מרתון. זה השם. אוקיי. מרתון. סרדינים. כמו סרדינים. מפולין, מכל אירופה. בנות, אנשי, ממש סרדינים. לדבר, היינו... כל אחד דיבר שפה אחרת. זאת אומרת, תערובת בתוך הזה, ושמונה ימים, במקום יומיים שלושה, שמונה ימים אנחנו בחיפה, שורים התקווה ומסתכלים על הכרמל. בחנוכה, אתה יודע גם אני לא זוכר אם זה יהיה סוף חנוכה, או התחלת חנוכה, בספר כבר, אז הייתי כבר זוכר, בשנת 2000, לפני 2000 אני זוכר. השתדלתי לזכור כל הדברים, אז כתבתי אותם. נחתת בחיפה? בחיפה, שם הצרה. למה? לקחו לי את סימה. וואו. אתה הולך לבסיס, והיא הולכת עם כולם למעברה. כן. לקחו אותה לרעננה, מעברה ברעננה. וזה הסיפור. לא נתנו לי לצאת. כבר שמאל ימין, זה מיד בתוך ה... להתגייס. ואז היה לי חבר שליח. קראו לו אליעזר אביטל,
הוא היה מזכיר מועצת פועלי אופקים. אחד מהעשרה מזכירים. שם היו מזכירים. יש איזה סופרת שכותבת על, על הפועלים באופקים, על ספר שלם. שני ברעון. מה? דוקטור שני ברעון. שני ברעון. כן. מישהו הביא לי אותו מתנה, כן. אני לא... לא, למה לא ראיתי אותה? אני הייתה מרצה שלי. לא, מה? היא הייתה מרצה שלי. מרצה שלך. תראי בין הספר... כן, זה נקרא אורגין... לא, בין ארבע הספרים האלה, הספר אחד שלה. אורגין קהילה, זה נקרא. הנה, יש לי אותו בבית. אז אני לא ראיתי אותה, לא נפגשתי אף פעם איתה, אבל היא כותבת עליי מדי פעם. כן. היא השתמשה בארכיון כדי למצוא חומר, לא היה לה הרבה ארכיון. אז היא כתבה, לדוגמה, היה באיזה מקום פה. כותבת. כן. כותבת מה כתבה פה. יש, עליי, יש להניח כהיכרותו של בנטו את שני העולמות, של העולים, גם שני העולמות ועם שתי השפות, הייתה מקור הצלחתו. וזאת מעבר לכישורים האישיים שניחן בהם. טוב, לא מכיר אותה, איך יודעת. אישה מאוד רצינית. איזה כישורים אצלי. והרבה מקומות תמיד מכניסה את השם שלי, שהנה... מה? שם את הסימניות כשהיא דיברה עליך, איפה שהיא סיפרה עליך, נכון? לא, יש נערות פה. כן. איפה שהיא דיברה היא. אז ודאי יש לכם דבר כזה. כן. צריך להיות לכם כל דבר שנמצא על אופקים, שיש בו אופקים. יש לנו. זה כולו על אופקים. רק יש פה טעות גדולה. גדולה מאוד. מה? שמואל קובי, הוא המזכיר מועצת פועלים שמדברת עליו כל הזמן ונותנת לו איזה שם, איזה שם נותנת לו. אני כבר לא זוכר את השמות. היא נתנה לו שם אחר? בוודאי. אגב, שמואל... אתה יודע איפה התמונה הזאת צולמה? מה? מכיר? את התמונה מכיר פה, את המקום. לא, איפה המקום? אתה מכיר את אותו? את המקום אני חושב שזה אופער או נכון, משהו. זה אופער. כן, נכון לתופעה. אבל זה שהיא כותבת עליו, זה בושה. כי חוקרת זה בושה, נותנת איזה שם שבכלל... איך קראו לו? איך קראו לו פה? טוב, אז הוא מופיע כמעט כל עמוד. זה שם, שם שלא מוכר לא לך ולא לי ולא לאברהם. והוא הגיע אליו הספר גם, והוא אומר, מה הוא יכול לעשות? כתבה. אז אני בכל מקום כותב, אני נדמה לי שכתבתי גם פה שמואל קובי, את השם. רשמתי באיזה מקום שזה שמואל קובי ולא אותו שם. אוקיי, אז... טוב, בוא נלך... כן, לוקחים לך את הילדה בחיפה. אה, לא קוראים לזה ילדה בחיפה. שער עלייה, כן. סיפור, זה סיפור, אני... ראיתם את הסרט האחרון שלי. 87, ב-80, אחיינית שלי הכינה סרט, עליי. לא. הדוד יחיאל בן טוב, היא קוראה לו. והוא פה, הסרט כאן. דווקא אנשי אופקים שאצלי איתי בפייסבוק, אתה לא קיבלת? את הסרט לא. אז לא ראית, זאת אומרת, לא ראית, כי אני לחברים, שלחתי לכל החברים. אני חבר שלך, אבל לא יודע למה לא ראיתי, לא ראיתי. כל החברים, לא ראית, ראית דוד יחיאל בן טוב איזו תמונה קטנה, עברת. אבל מי שראה... טוב, זה אנחנו נראה, אנחנו... כן. רגע, אני רוצה להגיע איתך ל... יש הרבה סרטים, בוא נלך קדימה. אני רוצה ללכת קדימה. אז אומרים לך, אתה הולך מכאן, לאן משפצים אותך? מה? לקחו אותי לבסיס, מה זה הולך מכאן? איזה? בית ליד. בית ליד הייתה מרכז הקליטה של... בית ליד או עתלית?
בית ליד, ליד נתניה. בית ליד, נתניה. אוקיי. שם זה היה קליטה של כל העולים חדש, כל הבחורים שבגיל 17 שם המובלים. כן. כולם בלי בעיות. אז החבר שלי, הוא נשלח על ידי תנועה קיבוצית למחנות, היה מותר לגייס צעירים לקיבוצים בנגב, הנצורים, קיבוצים הנצורים, לגייס צעירים. אז פתאום אני פוגש אותו, היינו במרוקו ביחד, בתנועה. הוא פוגש, חייל, אתה הגעת, אני לוקח אותך. אתה לוקח אותי לפה מהבאס, הוא אומר, אתה תבוא איתי, מה שהיינו עושים במרוקו, נעשה פה עכשיו. ואז הוא לקח אותי משם לברור חייל, אז קראו לה אז ברור חייל, ושם בסיס צבאי, ועלה לבסיס דורות, ודורות זה היה מטה הפלמ"ח שחלש על כל הנגב, ומשם עשינו איזה... הייתי איזה שבועיים בברור חייל, הביאו לי מדים לספסה, ואמרו לי, אתה תיסע לחפש את הילדה. אז לאן שהלכתי, קצין העיר, סידרו לי לינה, הלכתי לסוכנות היהודית בחיפה. שם זה היה מרכז קליטה. ואמרו לי, כן, נכון, יש בחורה כזאת, קוראים לה סימה, כי אני הלכתי לרעננה, ורעננה אמרו לי, הדוד שלה לקח אותה. אח של אבא שלה, זה נכון, הוא לקח אותה. לקח אותה ולא השאיר שם שום כתובת, שום דבר. אני מגיע לחיפה, מחיפה אני לן שם לילה אחת. ולמחרת אני, אמרו לי שכל העולים החדשים שמגיעים נמצאים ברחוב סטנטו, רחוב אחד בחיפה קוראים לו סטנטו. אני נכנס לרחוב הזה, זה מדרגות, עולים מדרגות, אני עולה ומסתכל פה ושם. פתאום, מתנפלת עליי. כמובן בהתחלה התחלתי לשאול איפה גר דוד אלקבץ, איפה גר דוד אלקבץ. אנשים לא יודעים, לא מכירים אחד אפילו כל כך. ופתאום הוא אומר, אני לא אספר, איך קשה לספר, לבכות. בחור בן 18, ילדה בת 9, בוכה. הוא אמר, קח אותי מפה, קח אותי מפה. למה? איפה? אנחנו לא התראיתם? למה? אחר כך סיפרה לי. התחילה לעבוד שם, לנקות בבית עם הדוד. ילדה שמתחילים לנצל אותו וכל מיני. כך אני הבנתי ממנה. זה ייקח אותי. אני מיד לקחתי אותה. נסעתי איתה לרעננה. ברעננה היה גרעין הכשרה של ברור חייל, שצריך לעלות לברור חייל ולהתיישבות באותה זמן. שם איזה שתי יומיים, בא אליעזר אביטל, אמרתי לו, אחת, שתיים, נסדר, המקום הכי טוב שיש לנוער פה. הוא אמר לי, היום הכי טוב שיש בנוער זה בן שמן. אמרתי לו, קדימה, בן שמן. הוא אמר, אנחנו, תנועת הקיבוצית, שולחים הילדים שבאים לבן שמן. אמרתי לו, נסענו לבן שמן, שמעו את הסיפור שלנו, אז קיבלו אותנו בצורה מדהימה. אבל זה היה מתאים לגיל שלה? כי בן שמן זה מגיל 12, לא? נכון, אבל מקבלים אותה, קיבלו אותה. אין. הם שמעו את הסיפור של העלייה והדרך וכל זה, הם השתגעו.
קיבלו אותה מיד, סדוברה. חדר, חדר, ואני ידעתי שם לילה, ולמחרת ישבתי אותה, ידעתי שקט, חזרתי לברוכה, יש לי, זה היה בסיס שם, משם העבירו את הגרעין, התחיל את תוות גרעין, העבירו את הגרעין, עברנו לדורות, בדורות היה בעיקר שמירה ואימונים וזה, כי היינו הכנה לכבוש את באר שבע. כי באר שבע הרי ב-9. 49. 49. היא הייתה עדיין, מי שלט בה? בתקופה הזאת? הייתה בין הבריטים. המצרים. המצרים? ב-49? מצרים. עד אז היה גבול, נכון. כן, באר שבע הייתה רק מצרים, היה צריך לגרש את המצרים משם, ומשם לעבור לאילת, להתחיל לכבוש את הארץ. אז טוב, אז היה לנו כמה הפתעות טובות שהיינו צריכים. שהייתי צריך להיות בין הראשונים שנכנס לבאר שבע, לראות את איך עיר רפאים ריקה, אין אף אחד. והחיים התחילו שנה בדורות. בדורות הייתי רפתן, חולף 19 פרות כל יום, וקוצר בשדות. טילטן לפרות, וחיים זרמו עד לגיל של נחל. גם ככה עברנו משם את יוסף חצי שנה, ואחר כך למעגן, היינו צריכים להשלים את מעגן, קיבוץ מעגן, גרעין, מגן. ואז הייתה לי הזכות לישון ולגור בחוות כנרת, שם כל החלוצים שעברו ובנו את הארץ היו גרים שם, אז גרתי שם. ומשם? התגלגלת בגרעין? משם עברנו מחוות כנרת לבסיס צבאי שהפך קיבוץ מעגן, ומקיבוץ מעגן התגייסנו לנחל, כל הגרעין, בנחל, ארבעה חודשים טירונות, אחרי ארבעה חודשים הגרעין עובר מחלקת נחל להכשרה בעין חרוד, בעין חרוד היינו 9 חודשים. עד 50, עד ספטמבר, אוקטובר 51. אוקטובר 51, לוטבתא. שם בעצם היה הגרעין שלכם. שם אנחנו היינו צריכים להחליט ולקבל אישור. לא כל כך חשבו מה זה הגרעין הזה יעשה שם. אבל כמובן שצילפו לנו מחלקה של בודדים. אנחנו 25 חברים. עלינו לברוך חיים ושם תלינו את הדגל אחרי פעם ראשונה בתולדות ישראל על הגבעה. באום רשרש. באילת. לא באילת. אילת זה היום של המלחמה. אז אתם איפה? אנחנו בעין רדיאן. עין רדיאן זה אועזיז, איפה שנחו, איפה שחנו בני ישראל במדבר. ויחנו ביוטבתה ויסעו לגלגל, מהגלגל ליוטבתה ויסעו. ולמה היה בני ישראל שם? כי היה מים, יש הרבה מים, אועזיז של תמרים. ושם זה היה מצוין להקים... אתה מדבר על נווה מדבר בעצם, אואזיס. נווה מדבר, אואזיס, כן. להקים יחזות נחל. כמה זמן היית ביוטבתא? ביוטבתא הייתי עד 50...
עד 55, אבל המשכתי... ארבע שנים. והמשכתי לטפל בהם עד, עד שבא גרעין, לשם הייתי מרכז משק ומסביק, והייתי צריך להביא את בן גוריון לשם, כי רצו לפרק את, את היישוב. כן, ואז הוא פוגש אותך שמה. מה? או נפגשת איתו שמה. הוא ישן בחדר שלי. פניתי את החדר שלי, נהייתי עם גרנות חבר והחבר, והוא ופולה, הוא ישן במיטה שלי, ופולה ישנה במיטה של, של החבר, של מאיר השש קראו לו. ולמחרת בבוקר היה בעיה, היה צריך שירותים ושמה בודקה כזה קטן. היה צריך לעזור לה להיכנס, זה לא, זה לא. אבל הוא היה לנשמה ועשינו, עשה סיור, יש תמונות, תמונה אחת. כן. אגב, כשהוא קיבל פרס, שרצו לתת לו פרס ישראל, אז הוא אמר, לא פרס ישראל, איזשהו פרס, לא זוכר את זה? פרס... אז הוא אמר... לבן גוריון, שחשוב בן גוריון. אז הוא אמר, אני אינני ראוי לקבל פרס זה, עדיף לתת לצעיר מרוקני. כתוב. כן, הנה, נכון. צעיר מרוקאי זה ראוי לפרס יותר מזה. כן, אמר בן גוריון. אני נותן לך, זה יש בעיתון הזה, יש... יש את הכתבה, וואו, מדהים. תפוך, תפוך. הנה. וואו. לא, כל הכל, כל מה ששמעת, אתם תקחו. לקחת? יש פה מאיזה שנה זה? כל מה שהכנתם בשבילכם, תקחו. איפה השנה? לא כתוב פה, הנה, כתוב. הנה, רשום שם. 1973. לא, זה הפרסומן, זה ככה טענות. זה הפרסום, זה לא מתי זה קרה. זה לא של אותו זמן. כן. זה ידיעות אחרונות, זה. מדהים. ידיעות אחרונות בתאריך הזה, ב-54. ב-11 לנובמבר, 54. כן. אוקיי, אז איך התגלגלת לשם? אז פה יש לכם סיפור קטן על חוקים בתאריך הזה. ב-73, אני כבר הייתי ראש מועצה. ראש מועצה, כן. מ-69. אז... משם הטעמיות ותאה, אני זוכר, אם אני זוכר טוב, התגלגלת לאזור מבטחים. לא, איך זה, איך זה? מיות ותאה, אחרי שש שנים להיות ותאה, והייתי אחראי על הנגב וכל זה. כן. היה במבטחים, היה מדריך שעמד את ה... שעמד את ה... גמר את התפקיד שלו. אז פנו אליי מהסוכנות היהודית. אמרו לי, תבוא עכשיו, אנחנו רוצים אותך להיות מדריך במבטחים. מה זה מדריך במבטחים? מה, לא הביאו מים? הוא הביא. מבקש ממנה מים? שיביאו מים, מי שרוצה מים. לא משנה, שתה. תשתו את זה, אחר כך מים. הנה, הנה, תמזוג לי, אתה יכול לשתות. תשתה. תודה רבה. ו... מי היה שם באזור מבטחים? מי היה? מה, עולים החדשים? היו עולים חדשים מקורדיסטן. בעמיעוז, במבטחים, איפה? באיזה מושב? מבטחים. היו עוד מושבים ליד? מושבים? אף מושב, מבטחים. אה, מבטחים לבד. אני הייתי צריך אחר כך כמדריך להתמנות להיות רכז את האזור ולהקים ישע בעמיעוז. כן. ואחר כך להקים את דיקל וקרים שלום. כל אלה אני כבר הייתי... זה התקופה. הייתי טנדר כאלה שקלו לו גמל. ועם הטנדר הזה הייתי נוסע לכל המקומות האלה. כמה שנים היית שם? עד... בעצם בסוכנות, כולל אני גם עברתי לאזור השובלים. היה צריך לבסיס את השובלים, אתה יודעים איזה שובלים? אזור השובלים זה... זה... נר צבי, שבול... פעם את השעה, זה נר עקיבא, נר משה... היה צריך לבסיס אותם, כי קצת ה... וצריך מישהו שגם ידבר איתם, כמו שזאת כותבת על אופקים, שיכול לדבר איתם. אז הייתי גם רכז שם.
אזור תכנון ו... זה עד... עד 67, משהו כזה. 67. הייתי מרכז האזורים האלה, בהתיישבות העובדת, להקים את ההתיישבות. זה תקופה ארוכה, זה בערך איזה 10 שנים, 11 שנה. כן, זה הייתי בין יוד ותה לזה, יחד עם יוד ותה, זה קרוב ל-15 שנים. אז מי מעסיק אותך בתקופה הזאת? תנועה קיבוצית? מה? אצל מי אתה בעצם עובד? אתה עובד תנועה קיבוצית? אז סוכנות היהודית. מחלקה להתיישבות. התיישבות. המחלקה להתיישבות. אז בראשה היה גיורא יוספטל, לא? לא. רענן וייץ. וייץ. לפני יוספטל. גיורא יוספטל לא היה אף פעם בסוכנות. הוא היה ראש המחלקה ל... לא להתיישבות. למה הוא היה? הוא היה, אני יודע, קליטה או משהו. יכול להיות, כן, קליטה. לא להתיישבות. להתיישבות היה רענן וייץ. נכון, נכון. מינוי בן גוריון, רענן וייץ היה... רענן וייץ היה של מחלקה. אז הוא גם נפגש איתי ואמר יחיאל, רק אתה יכול... אז גם שמענו בעיות, מפתחים. מפתחים היה... הביאו מרוקאים ושחצו בין מרוקאים והייתי צריך להפריד ביניהם ולהעביר את, הקורדים לשבול והמרוקאים להשאיר שם ולהוסיף עוד מרוקאים. אגב, אלה שהגיעו היו חקלאים? מה? הקורדים או המרוקאים שהגיעו, הם היו חקלאים? לא יודעים שום דבר, לא. אף אחד מהם לא חקלאים, לא אלה ולא אלה. עבדו בקרן הקיימת, עבדו בעבודות יזומות, וזה מה שהיה. אבל לאט לאט, אם יישובים עכשיו פורחים. כן. אוקיי, אז מה קורה ב-67? מלחמת ששת הימים, אתה זוכר איפה עברה לך? אני הייתי במלחמה. אה, התגייסת? כן, מכובשי אלימונטר בעזה. בששת הימים אתה נקרא. כן. היה לי מונטר בעזה. נכון שם. ועברתי את כל שצריך לעבור ישראלי. ומשם איך אתה מתגלגל לאופקים? ואיך הגעתי לאופקים? הייתי מפתחים מדריך. קודם כל, התחלת העבודה שלי במפתחים הייתה יום אחרי החתונה שלי. התחתנו בערב, פה בגבעתיים, ולמחרת נסענו למבטחים. היא לכיתה. הייתה מורה. כן, היא לכיתה. ואני כמובן צריך שום דבר, אני לא מכיר את האנשים, לא כלום, לאט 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 לאט. צריך להיכנס בתוך כלום. אבל איפה הכרתם? מה? איפה הכרנו? אני הכרתי את אשתי במושב קלחים. היה לי חבר... היא הייתה מורה חיילת שם? כן. היה לי חבר, קראו לו מאיר בן יאיר, הוא היה מנהל... גם אז היו לבני מרוקו תפקידים. מאיר בן יאיר היה מנהל מרכז, מה שאומרים, מרכז לתרבות. איפה שעכשיו השרה שמדברים עליה כל כך הרבה. מירי רגב. מירי רגב היה שר והוא היה ממונה על הנגב בענייני תרבות. ויום אחד הוא אמר לי, כי לפני מבטחים לזה, עוד מאוד ודע. הוא אמר לי, תבוא איתי למושב מבטחים, יש שם בעיות, אנשים גרים בצריפים ואין להם חשמל עדיין, וצריך לדבר איתם קצת, פשוט לדבר איתם. אני נוסע איתו, זה סיפור כתוב גם בספר. אני נוסע איתו, נכנסים ל... קודם כל מבקרים אצל צוות מורים
מהצוות מורים נחמדים. מנהל בית ספר, יששכר בן עמי, פרופסור יששכר בן עמי. זוכרים את השם הזה? סופר, ראש הפקולטה באוניברסיטה בן גוריון. הוא היה אז בן 20-21. הוא היה אז פרופסור, היה מנהל בית ספר. הוא היה ממרוקו, ידע עברית. בן 21 מנהל בית ספר? מה? מנהל בית ספר. בן 21. הוא היה בן 21 מנהל? 21 בערך, כן. מנהל בית ספר. כן, כן. ואיפה מצאו אנשים אז? ואותה לקחו מהצבא. התנדבה. בן גוריון קורא לחבר'י, בואו נצא לזה, התנדבה. אז היא הייתה שם, שם הכרתי אותה. ומשם נסענו. החתונה שלנו הייתה בליל חאן יונס, קראו לזה. ליל חאן יונס. הייתה מתקפה, היה צריך, בן גוריון, היה צריך לבוא לחתונה. היה מסוכן עם פולה. אבל באותו לילה הוא החליט שתהיה התקפה על חאן יונס, לנקות את כל חאן יונס וניקה את הכל. ולמחרת כותב לי, בין 1700, אני התחלתי, שאלתי את המזכירה שלו, מה זה בין 1700? אני מייחל לך. ככה הוא קרא לך? אז 1700, בין 1700 חיילים שהשתתפו במתקפה. במתקפה, כן. איך הגעת לאופקים אז? מה קרה שם? אז אופקים זה פשוט. נולדה ילדה, נולדה צילה. התנאים, גרנו במפתחים ב-32 מטר. שירותים בחורות, וזה, ולא היה איזה בית אחר. כי המדריך שהיה לפניי, הוא היה לבד. אז זה מספיק. אז אנחנו כבר עברו 9 חודשים, עברה שנה, שנה וחצי. זאת אומרת, 9 חודשים של היריון ועוד 30 שנה. ואז התחלנו לחפש מה לעשות. אז התייעצתי עם מנהל משרד השיכון בבאר שבע. הוא אמר לי ככה, תבוא. אתה זוכר את השם שלו? תבוא לאופקים, מה? מיכה תלמון. לא, קהנוביץ' אז היה. קהנוביץ'. מיכה תלמון בחר. הוא אמר לך מה? קהנוביץ' אמר לי, אתה שומע חייל, אני מבין את הבעיה הזאת. אנחנו מסדרים לך דירה באופקים, תעבור לאופקים, ותמשיך. תמשיך לנסוע למפתחים ולהקים את האזור. אני את האזור כולו הקמתי מאופקים, את ההתיישבות בגוש מפתחים, אשכול. אתם קוראים לזה אשכול, אז גרנו, אנחנו גרנו לזה גוש מפתחים. אשכול לאחר שהביאו קורת יישובים, והיה צריך לתת שם לאזור, לאשכול. אשכול נפטר, היה צריך לתת שם. ואז אשכול היה באזור גם, לפני שהוא נפטר. יש לנו תמונות איתו שם. מה עוד אתה רוצה לשמוע? הוא אומר לך להגיע לאופקים, אתה מגיע... אז אני מגיע, אני מגיע, אני מגיע... לאן, לאיפה הדירה שלך הייתה הראשונה? הראשונה איפה ש... שאליזה, אתה יודע איפה ש... אליזה שימשי? שימשוני, על ידה. אז היה שם... שם אותו בית כמו שהוא עכשיו. נכון, הוא נטוש. לא, עכשיו לא, מה פתאום נטוש? יש שם איזה בית שהוא נטוש של מסיקה? לא, לא, זה של לסרי, לא. לסרי, סליחה. שלי לא, לא, שלי... שלך איפה, בצד השני? אחריה, איפה ש... עם שטח, איפה שנמצא מצליח, וזה שם... כן, היה לי 2 דונם... משק עזר. משק עזר, תפוחים, שזיפים, כל הילדים מאופקים היו בהם לקטוף. כן. ואז שם נתנו לך דירה קטנה. דירה קטנה, הייתה 51 מטר או משהו כזה. כן.
שם הגן, הגן, שם נולדו הילדים. זה היה דגינה הקהילתית שם, אתם יודעים איפה. כן, הבנתי, זה איפה שהיינו אצל... לא, אצל עליזה לא, עוד לא היינו. אצל עליזה. ליד עדו שם, אה? אה, ליד סביצקי, נכון. ליד סביצקי. איפה שהיינו אצל גדליה, נכון, נכון. ממש על הכביש. זה הבנתי. הבנתי שזה על זה. אתם תראו את זה בסרט. מהזמן. טוב, אני משחרר אתכם מה שגוברים. אוקיי. חכה, רק שיהיה מים. מה, רגע, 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 לא, הנה. אני. כן, אתה... ממי לבקש רק? מהעוזרת, יש להם שם עוזרת, תגידי. משתי, תבקשי. אז הגעת לדירה שמה, אז היית כבר עם ילד, עם שני, עם ילדה אחת. הדיר מיד עברתי את הארגזים. אתה זוכר את תאריך המעבר? מה? באיזה תאריך עברת? יום ב... 56 אוקטובר, ספטמבר, מתי מתחילים לימודים? ראשון לספטמבר 56. אני לא מסתדר לי עם השנים. מה? כי במבטחים היית עד 67, לא? לא במבטחים, הייתי באזור, כמנהל האזור הנגב כולו. כמנהל האזור הנגב הייתי... אז עברת לאופקים ב-56 או ב-66? אני חושב שב-66. מה פתאום? 56. לאופקים? אוקיי. ספטמבר 56. לא מסתדר לי, מתמטית. כן, לא מסתדר, נכון. 55, 19-55 זה כמה מפקים. נכון. כן, אז 6. בדיוק. אתה היית במבטחים, באזור... 6. כן, 6. בדיוק. אז 56 אתה עובר... למה אני אומר 50? אני כל הזמן מאופק. לא, כי גם עברת עם ילדה אחת. כן. אז צילה היא ראשונה, כי עוד לא נולדו. הדלת צריכה להיות דבורה או יותר נועה? לא, אפשר שהיא תהיה פתוחה. תתביאו כאן כאן מים קרים. אפשר שהיא תהיה פתוחה, אין בעיה. שיהיה פתוח. אפשר, כן. כי חשבנו בהתחלה שזה יעשה רעש ואין רעש. לא, אין שום רעש. מריה. מריה. כן, אז בק, אז בק. קיבלנו עוזרת לפני חודש. והיא כבר עושה ללכת. אמרתי, לא יודעת לבשל, לא יכולה לדעת. והבינו אותה מהודו. אז יש בעיה עכשיו לחפש אחרת. יש חוק בישראל, שאם הם רוצים ללכת, יכולה ללכת. נו. וחפשו לה מקום אחר. ואין איזה חוק שיכול להחזיק כאלה. בעיה. ויראה לה קצת. אז כשהגעת לאופקים, עוד המשכת לעבוד במרחבים, במבטחים? בסוכנות היהודית באזור, קראו לזה, מרכז אזור השובלים. זה כולל מבטחים, כולל... אז שהקמתי את כל היישובים שם, ניר יצחק, כולל ניר אליהו, וכל מיני. Thank you. יש חתימה שלי עליהם. ואז באופקים היסטוריה ידועה. לא, לא ידועה. אנשים לא יקראו את הספר, אנשים עדיפים לראות סרט, תמיד. לכן, אל תדאג שחוזרים על עצמנו קצת. אוקיי. תזרום עם זה. אז אני מגיע לאופקים. אני כמובן, בחודשים הראשונים, אני הייתי צריך לתרגן ופתאום החבר'ה שם, מרציאנו יהודה, הוא היה מנהל עמידה, הוא החתים אותי על החוזה לדירה, שילמתי 1,000 שקל אמר לי, אתה צריך לבוא לעזור לנו, אמרתי לו, מה אני אעזור? במה לעזור לכם? הוא אומר, אנחנו לא יודעים הרבה דברים מה לעשות פה, ואנחנו התחלנו לעבור, וצריך
צריכים עזרה של מישהו שיבוא. ואז התחלתי לבוא, לדבר, לשוחח עם אנשים. אחר כך לקחו אותי, לקחו אותי לבית שלו, והוא אמר לי שאנחנו... הוא גר אגב איפה? ברחוב הפלמח? בפלמח. הפלמח, למעלה, נכון? הפלמח, בפינה. כן, ממש לפני מור השם. כן. על יד אחיו. כן. ואז הוא הפגיש אותי עם, קראו לזה מועצת סניף של מפלגת העבודה. מינויים ביניהם, לא היה בחירות או משהו. איזה קבוצה. משה ביטן, אמרם ביטן, כמה שמות שמות הולכים לי השמות. לא, אמרת יפה. אמרם ביטן זה נכון. אמרם זה האח, היה משה שם, שהוא היה יותר במקולת. המקולת לידך הייתה אגב, נכון? היה ברחוב שלך. המקולת של משה. לא, מקולת של משה? כן. לא, לא. משה ישר למרכז. משה לא היה לו מקום. זה, המקולת על ידינו זה היה של... לא לידכם, ליד מרכז קליטה, איפה שסוויסה, אני מתכוון בצד השני. בצד השני זה היה... לא היה למרכז, מהיום הראשון הוא היה. אולי זה תקופה, זה היה של... של... של מגה. של... קוב. קוב, איך קראו להם? היה להם שם אז. זה לא שזה לא פרטי, לא היה פרטי. פרטי הוא עשה כן פרטי, כשגם המרכז הזה הוא קיבל חנות שם. אז יהודה, אז הגעת לסניף של העבודה, שאיפה היה הסניף אגב? היה, בהתחלה התכנסו בבתים, אחר כך המפלגה בנתה סניף שם בפינה. בקצנלסון, כן. כן. ליד צהל, מול חוף צהל. כן, בפינה מול הבינה שם. ואז התחלתי לארגן חבר'ה ולחיות פשוט לעשות סדר. ואז היו גם בעיות פוליטיות. כל אחד רצה להיות ראש מועצה מהחבר'ה. משה ביטן, ואחר כך המפלגה הביאה את דוב פרידקין. ודוב פרידקין שם רצה להיות מלך כזה, אני באתי מהפלמ"ח, אני שליח מהפלמ"ח. הוא אדם נחמד, אבל בגיל ההוא בפוליטיקה, חושב שאני איש הפלמ"ח, כל נאום שלו היה אומר איש הפלמ"ח. אני לא הייתי אומר שאני איש הנחר או משהו, מה זה משנה מאיפה אני בא. אנחנו ראיינו גם את דוב פרידקין. כן. הוא יכול לספר לכם הרבה פרזות, דברים שלא מציאותיים. לדעתי. לדעתי, אבל לא קראתי את זה חומר שנכתב עליו. אבל סך הכל הוא אדם נחמד. כן. לא אהב כל כך הרבה תחייל בן טוב, אבל זה זכותו. ואז לאט לאט, כדי להלכה, שהסניף התנהל דמוקרטי, שילמו מס, וחצי העיר הייתה חברים הפאי, ואז תככים היו, משה ביטן רצה להיות, אז הוא ארגן לנו יחד עם מרציאנו, ואני השתדלתי לא להיכנס ל... נראה לי שזה לא... זה לא הוגן לבוא ולתככים, דברים שלא צריך היה. אבל לאט לאט, באמת, ארגנתי את הסניף, החבר'ה התחילו להבין שאני יכול לעזור להם, וכולם נעשו חברים, וכולם התחילו לשמוע,
ולאט לאט, עד שיש לכם מופקים של היום. רגע, אתה היית בזמן ש... משה ביטן עלה להיות ראש מועצה, כשהיה את התרגיל עם פריטקין והוא ערק ועשה את ה... הלך עם המזרחי ועם זה ועשה חמישה, ואז היה קואליציה. כן, ואז אני הבאתי ועדת ביקורת של המפלגה. ואחרי שנה? והם עשו חקירה, והחליטו ש... לא נתנו אישור למשה ביטן. כן. הוא החליט ללכת להצבעה, והוא הסתדר עם החבר'ה והצבעו בשבילו והוא נבחר. כן. לא, אבל אחר כך הוא עזב אחרי שנה, נכון? אחרי שנה. ואז הגיע מייבסקי. מייבסקי ועד הקבוע כאן. כן. אחריו, זה גם מייבסקי. מייבסקי היה תקופה של ועד הקבוע, הוא השתתף בבחירות. וזכה. אנחנו עמדנו מועמד מפקד המשטרה. מי זה? רוחנה. הוא היה מועמד, לא לקח... מייבסקי. מייבסקי לקח, ואחר כך... 69 אתה עמדת. כן. ואז לקחת בחירות. ואני עדיין, ואז קיבלתי, לקחתי את הבחירות. הם רוב חמישה מנדטים מתוך תשעה ויכולתי לעבוד בשקט. היה לך קואליציה בלי בעיות. קואליציה, החבר'ה שלי היו טובים, ראו ש... מי היה איתך בקואליציה? חברים, לא קואליציה. חברים, היה גוזלן? כבר אז לא. גוזלן? כן. לא, גוזלן לא היה בתקופה. לא היה בתקופה הזאת. ב-69 מי היה איתך? לא, זה 69... היה מסיקה. כן. היה אלי... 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 הוא נפטר שהיה מנהל בקרן קיימת לישראל. אלי... שלום? מה היה שלום? בן דוד? היה משה ביטן גם. משה ביטן גם היה. משה ביטן גם היה. חמישה חבר'ה היו. כן. את העבודה, הכנתי תוכניות, אני מאחר ויש לי ניסיון להכין תוכנית של מושב וכל זה, זה לא היה לי בעיה לשבת ולהכין תוכנית תקציבית יחד עם הממונה על המחוז, להכין תקציב, ובאמת היה לי הרבה כסף, הייתי לגייס הרבה כסף. ובנים, כל דבר שרציתי לעשות עשינו וקיבלנו כסף כמה שצריך. הייתה תקופה טובה. תקופה טובה מעמיגור וכל זה. הם מצאו כתובת, אז הם כולם היו באים, יודעים שאם משקיעים כסף, זה לא, כסף לא הולך למקום. כשאני עזבתי לאחר כך הרבה שנים, ב-89, לא, קודם כל היית שתי קדנציות, כן, אחר לא, כך היה אברהם רביבו, והקדנציה השני. גם בקדנציה הזאת כמעט אני נהלתי את העניינים, מה עשה? שהיה רביבו. מה עשה רביבו? לא היה, הוא עכשיו מצטער, כל פעם שפוגש אותי, הוא מצטער בתקופה הזאת, מה אני עשיתי, איזה טיפש הייתי עכשיו עורך לי. כן. זה טיפש הייתי שאני מתווכח איתך וכל איזה וכל איזה הרי אני התגרשתי אותו מהמועצה, היה משפט הלך לשלושה, נגדיל לשלושה הרכאות, כל הרכאות עד בית המשפט העליון דחו אותו מפסיר וזהו. איך אתה רואה את התקופה שלך כראש עיר? היישוב גדל, נבנו בתי ספר, מה אתה זוכר מהתקופה הזו? אני הקמתי את זה, היה מקיף. כן. לא היה מקיף. לא היה. הקמתי את המקיף. באיזה שנה אגב? 73 נדמה לי. 73, 23. כן. 23, המקיף, אחר כך מרכז ספורט, אחר כך אולם ההתעמלות. מתנס. כל מה שהוקם. המתנס, גן הבנים. מתנס, בתי כנסת, אם רצו, כל... הפארק, גן הבנים. כן. גן הבנים,
כשהייתי הולך, אני צעקתי על ראש הוועדה הקרואה ואמרתי לו, מה זה? ועדה קרואה לא יכולה לעשות. אתה מתכוון לוועדה קרואה השנייה, לגרינגולד, שהיה. כן, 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 ברור, לחמונה. כן, אבל תגיד לי, שאלה לי עליך. המדינה לא עשתה עוול בזה שהביא אנשים למקום נידח? לא, לארץ. לערות הפיתוח? לא. למה? אמנם זה לא היה מתוכנן, זה לא דבר שהיה מתוכנן. זה דברים שקפצו, לא היה שיקון, אז במקום להקים עוד מעברה בבת ים, את המעברה עצום, במקום להקים גורמר בת ים, אז החליטו להקים מעברה הסיבה בכלל, למשל, כמה אופקים. היו מושבים, היה קיבוצים, הורים, והיה צריך להקים מרכז כפרי. כן. מרכז כפרי שיהיה שם סופר, שיהיה שם תחנת טרקטורים, שיגורו שם מורים, ויגורו שם בשביל האזור. זה מה, זו תוכנית. אבל זה לא עבד. לא שזה לא עבד. באו הרבה עולים מכל הארצות, ובעיקר ממרוקו בתקופה הזאת, ואז החליטו, במקום מרכז כפרי, בסוכנות היהודית, להקים, הסוכנות החליטה, להקים עיירה. ואז התחילה הבנייה, וכמה עיירה. לפי דעתי, זה, המקום שלה זה מההתחלה, זה היה טעות, מקום. בתוך עיר, בתוך כביש צדדי. 4 קילומטר מהכביש הראשי, כן. כעשי, זה... היינו הולכים ברגל, אני עם הילדה, אתה צריך אותה לבית חולים, אני מציל לה, אתה לוקח אותה בידיים, הולך 4 קילומטר ברגל כדי... עוד לצומת גילת. הצומת גילת. אגב, ומי שמע? אין מי שלא הלך מהוותיקים ברגל לצומת גילת. אוטובוס היה בא פעם ביום. ומשם היית תופס אוטובוס? מה? ומשם היית תופס אוטובוס לבאר שבע? אתה תופס אוטובוס לבאר שבע, אתה צריך לחכות גם שעה שעתיים עד שבא אוטובוס. זה לא כל כך פשוט. וככה, אני הייתי לוקח את הילדה, והולכים ברגל, שהיה פעם, קיבלה דבר בדרכה שעצם היה צריך לראות על בית חולים. ולקחת את הכביש וכאילו... למה אגב הכביש נקרא כביש הרב? מה? למה הכביש נקרא כביש הרב? הכביש הרב כי הייתה תקופה שלא היה לי תושבי האזור. הבדואים וכולם, לא היה להם מה לאכול. היה רב, הייתה בצורת. ואז הבריטים החליטו להקים את הכביש הזה. מאיפה לאיפה? ובגלל שאין להם... מה? הדורים. מי אופקים? מגילת הדורים זה נקרא כביש הרב? בהתחלה, ואחר כך... בסוף כולו נקרא כביש הרב. עד צעד, עד איפה? עד צומת מגן. הבנתי. כל זה כביש הרב. עד צומת מגן זה כביש הרב. לא היה לבדואים מה לאכול וכל זה. הם עבדו בכביש. לא, זה היה כזה. כביש צר. איך אתה רואה את אופקים היום? אחרי שביקרת בה? איך אני רואה אותה היום? הייתי מאוכזב קצת מעבודתם של ראש המועצת הקודמים. למרות שהם בחורים נחמדים. חזן, הרמן. חזן, הרמן. וגם אסרף. ואסרף. הרמן עשה שטות שלא המשיך. כי הוא היה לו כבר, במוסדות הממשלתיים, היה לו כבר שם טוב ואפשר לשמוך עליו קצת. ביעיר, יעיר... יעיר אגב הקדים את הרמן בקדנציה והיה אחר. כן, כן. מיד שביעיר,
בשיחות שלי איתו, אני הרי שרתי לו כסף. שרתי לו קופה עם כסף, זה לא גרעון. הוא מציע, זה הדבר היחידי שמציע בכל מקום, שיחיד לשיר, כי כל הערים היו עם, בלי כסף. ואנחנו, העיר שלנו הייתה מסודרת, לא היה חוסר עבודה, לא היה שום דבר, והיה כסף בקופה. לקחתי פחות עובדים מהתקן, ועבדו מה שהיה, עבדו אנשים. ואז היו אומרים לי שהחבר'ה עם יאיר, אומרים לי שלא, חברים שלו. אומרים לי, העיר זה יאיר. אני לא ישבתי איתו במקום לראות אם הוא יאיר או לא יאיר. אבל לא, לא היית מרוצה מהתפקוד? מהתפקודים, לא. כאילו, זאת לא התקדמות שאני הייתי רגיל אליה. רגיל קדימה, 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 קדימה. אם אני הייתי בתקופה הזאת שבאו כל כך הרבה עולים, כבר כשאני עזבתי כבר, רק אז, כשהתחלתי לעבוד בממשלה, אז כולו לא בעולים. כן, כשהיית במשרד המסחר, ועכשיו שמה שאתה רואה את דנינו? אני דנינו עכשיו רואה אותו בפייסבוק. לפי פייסבוק, אם זה כל מה שנכתב, עושה לו שום שחלק גדול כן, רק חלק גדול כן, רק אם יתקיימו ההבטחות. אם יתקיימו ההבטחות של ראש הממשלה ושר השיקום, זה אם יתקיימו. ואני, מהניסיון שלי, שלא יצפה לכל מה שהם אומרים שם. לא היו 15 דירות, 15,000, אתה יודע, 15,000. זה פי שתיים ממה שעכשיו יש. כן, פי שתיים. זה כמו שפה נבחר ראש העיר בגבעתיים, והוא אמר, אני רוצה להגיע עם גבעתיים ל-120,000 תושבים. ואני אמרתי, אני פגשתי אותו, אמרתי לו, אתה חולם. אתה חולם, יש לך 53,000, איפה יעברו המכוניות על הגגות? אז אמרו לי, החזיק מעמד עליך אחרי ריצר. טוב, אתה רוצה לאחל משהו לתושבי אופקים? אני מאחל להם, אני לאנשי אופקים, מאחל חדש ימינו כקדם. התחילו לאהוב אחד את השני, התחילו לעבוד ביניכם. עושה רושם היום שיש קהילה מסודרת, עובדת, כמעט ואין חוסר עבודה. תמשיכו לפתח את העיר, ומאחל לכם חיים טובים. תודה רבה. שאלה אחרונה, איפה אתה רואה את אופקים עוד 50 שנה? 50 שנה אני רואה אותה, אני מקווה שתהיה רכבת, רכבת עירונית. רכבת קלה. רכבת קלה. רכבת קלה שאנשים יכולים לנסוע ויהיו חיים טובים. זה הדרך שאפשר לאחל, כשיש רכבת כזאת, אז החיים יכולים להיות יותר טובים. יופי, עכשיו עם ההתפתחות של באר שבע, יש סיכוי גם שתהיה רכבת ביניהם. כן, גם ההתפתחות של באר שבע, יחד עם באר שבע, ויחד עם הצבא בנגב, ובהחלט יש סיכוי גדול לאופקים להיות עיר ואם גדולה בישראל. יופי. אתה רוצה אולי להוסיף משהו ממך? אתה רוצה לשאול או להגיד משהו שאולי לא אמרת? אני רוצה ש... אני אתן לכם חומר. הרבה דברים שכדאי שיהיו בארכיון. אם זה תמונות, אם זה סרטונים, אם זה דברים שאני עשיתי עכשיו בעצמי. כי אני עסוק ככה בצורה כזאת,
אני אדם שאין לו זמן. אני... מה אתה עושה כל היום? יש לי אתר, אתר משפחה. ואני רוצים שתראו אותו. וואו, קדימה. נתחיל מזה. כן. זה לוקח לי בערך לעבוד 5 שעות כל יום. למעלה מ... 15 שעות כל יום, למעלה מ-15 שנים. כל יום 5 שעות בערך לוקח. זה לא פשוט. תדעו לכם שאנשים בגיל שלי לא נוגעים במחשב. כן, יש להם חשש באמת, כן. חוץ מגדליה, שהוא גם חיית מחשבים. הוא גם גדליה סביצקי, כן, הלכנו אליו הביתה, הוא בפייסבוק, נכון? כן. חזק מאוד. טוב מאוד. פייסבוק. אתם ב-MyHeritage. כן, אני מכיר, זה... פייסבוק. MyHeritage זה אתר של... אתר עולמי. זה המשפחה, כן. גם לנו יש את המשפחה שלנו. כן, בינלאומי. הם אוהבים כסף, אבל בסדר. כן, גם אנחנו. טובים. טובים. אז... הודעה לחבר. לנו יש גישה לזה? לא. לא. אני לא נותן. זה איך נוכל להיות. אני נותן, הנה אתם רואים, זה כמו פייסבוק. הבנתי. משפחתי. משפחתי. עכשיו פה יש החלק של סקורה. החלק של סקורה מופיע פה. ארבעים שנה במדבר. זה בעצם הספר. אתה סרקת את הספר. מה? אתה סרקת פה את הספר. כן, ברור. רק החלק הראשון? לא, לאחר ההדפסה, אבל לאחר ההדפסה עברתי רק החלק הראשון. אבל פה אני... אגב, אנחנו יכולים לקבל גם את הספר כקובץ, כי זה חשוב. כי אז מי שירצה לעשות חיפוש, לנו אין אותו סרוק. כן. יש לנו אותו רק ב... אגב, יש לנו אותו בעותק שקיבלנו מתנה מגוזלן. לנו לא היה עותק. כמה עותקים עשית? לא הרבה. מה, ספרים? כן. עשית הרבה? כי לא היה, לא מצאנו. עד שמצאנו את הספר? 400 ספר יש באופקים. 400 ספר. לא, לא שם, זה תקחו לי למדבר. תשאיר לי כוס. אוקסנה. עד שחיפשנו ולא מצאנו, וגוזלן אמרתי לו שיתרום לנו את הספר שלו. שתהיה בריא, אתה תכתוב לנו עליו הקדשה, אבל, לארכיון, בסדר? אני הולך לקבל 200 עכשיו. וואו. הזמנתי 200, בני המשפחה רוצים עליי, אנחנו רוצים ספר. כן, זה חשוב. גם עשית אותו בדפי כרומו, הוא כבד. אחר כך נטפל בזה, אז לי חשוב לקבל אותו בקובץ. כי אז בן אדם יוכל לחפש, אתה יודע, היום... הטכנולוגיה מאפשרת לנו, רק לדוגמה, לכתוב למשל את המילה איזה ביטון, ואז יעלה כל המקומות שהיא נמצאת בהם פה בספר, לכן. לכן זה חשוב גם כקובץ. אוקיי. אוקיי, הלאה, אז זה הקטע. בוא רק תראה, רק חכה, בוא נחזור. זה יש פה, הפרק הזה. כן. 331, יפה. מה שקשור למשפחה. סקורה וזה, ועלמה וכל זה. אבל למה סגרתי?
זה קצת בעייתי שאין גישה לכל אנשים, לא? כי בסופו של דבר, יפה. מדהים. זה מה שיש פה, יחיאל, מאחור? כן, כן. אז זה בערך, זה רק התמונה הזאת. אתה מנהל את כל זה? זה קורה, קורה. לא יודע מה קורה לי בזמן האחרון. יש לי בעיה פה. אבל הוא עולה. ספר, ספר הזה, ציר הזמן. ציר הזמן, נספר על המשפחה, מ-1700. מ-1700. וזה, יש פה תשעה אחים ונשותיהם ולכל אחד, וזה אפשר להמשיך ולראות כל שנה ושנה. כל אחד ואחד. יש פה 1,300 איש. וואו. מהרגע שאתה כותב, גם הם מצרפים לך אנשים, כי מישהו אחר ממלא במקום אחר. כל אחד ממלא. כל אחד מכניס תמונה שלו, וזה... ואז הכל... הבעיה שלי שלא כולם יכולים לקלוב, לא יודעים, לא מתמצאים. ואני... וזה... לכן... גילית פה דברים חדשים? לכן לוקח... מה? גילית פה דברים חדשים? חוץ ממה שאתה מילית. ודאי, אנשים כותבים, יצאתים, כל מיני. אוקיי, זה אנחנו לא נוכל לקחת. מה, איזה חומרים כן אנחנו יכולים לקחת? כי הבאנו דיסקונטי. אני אתן לכם... מה זה? תכין את הדיסקונטי. כמה... זה לא הרבה זיכרון. 8. איפה אפשר לשים? את הספר. בוא נשים? כן. רגע. איפה שלך? זה שלך? לי כן. כן, לפה צריך לשים. כן. לא, זה לא שלך, לא יכול להיות שזה שלך. אני אעצור את זה רגע? כתוב פה תמונות מ... רגע, אני אכנס רגע. אתה רוצה לחזור? לא, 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 רגע, אני אוציא אותו, נראה מה נעלם. רגע, רגע, רגע. כן, זה היה. נהיה? לא, שאלה, שאלה זה פה. שאלה זה... זה, זה, זה. כן. שאלה זה זה. זו להסתכל 40 שנה במגרון. אני אצא למסרבים בינתיים. זה הפרקים. זה כולו. מדהים. כל הספר. יפה. רוצה לראות. ומה יש פה? פה? זה משהו, זה דברים ש... לא שייכים, אוקיי. תחזור. אלה הפרקים. אני אומר שזה בפדיאפים. בוא נראה פרק אחד. כן, כן, שער צ'י. יפה. אז אנחנו רוצים את הספר ככה. אל תדאג, אנחנו נשמור לך על זכות יוצרים, חלילה לא זה. תקופה, רכרה של... מדהים. מדהים.
כי אם לא תיתן לנו, אנחנו נצטרך לסרוק את זה אחד אחד, וזה שעות. לא, ניתן לכם. ככה זה הכי טוב, כי זה גם ב-PDF, זה מצוין. לא, זה מוכן, מה? מצוין. מצוין, אז אם אתה יכול לשים את זה... עכשיו שהזמנתי מתי, אם הוא... להם אין. יש דיסק, אני שלחתי להם מפה. כי אני מיד שקיבלתי בלי עשרה. יפה מאוד. זה חשוב. הכל, הכל. אגב, גם את הספר של יהושע זמורה, אתה ערכת ובדיוק יחיל, ואז אני זוכר שיאיר הוציא אותו, אבל אתה עבדת עליו. לא, אני עבדתי. כי הוא אחרי שנה הוציא את הספר, אמרנו איך, מתי הוא עבד על זה? בעצם אתה עשית את כל העבודה. מה פתאום? אתה עשית את כל העבודה. זה לא איתך. עכשיו, תדע לך, זה היה ספר מאוד חשוב. אני אגיד לך גם למה, למרות שרובו היה על החיים, על הצומח באזור. היה שם פרק על אופקים. למה זה היה חשוב? בהיסטוריה הזאת, הפעם הראשונה שהתושב יכול להסתכל על עצמו במראה הזאת. עד אז תמיד... נכון. אז באו מתל אביב והסריטו את העיר, וזו פעם ראשונה שהוא יכל להסתכל ולהגיד, הנה זה אני. לקחו לי את הספר הזה. לא, אם אני, יש לי אותו, אם אתה רוצה, אני יכול... תשיג לי אותו. יש לך. לקחו לי אותו. יש לי עותק אחד, מי שתרם לי אותו. היה מישהו פה לקח אותו. סטביצקי תרם לי אותו. אם אתה רוצה, נשלח לך עותק אחד. שלח לי אותו. אני אשלח לך. עכשיו, אתה יודע מה, אנחנו נקדיש לך אותו, מהארכיון נשלח לך, כמתנה, כי לא, בסדר? זה יהיה השי. עכשיו, כי זה היה ספר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, תסמן את כל זה, תעשה קונטרול A, או ככה, לא. אתה עושה, שם פה, פה, שים, ותמרח את הכל. זה קריחה. קריחה, אתה צריך... לא, לא, הכל, אתה מסמן. גם הפרטים האלה. בטח, הכל. לא, לא זה, לא זה, בלי זה. כי זה... לא זה, לא זה. זה, אתה לא מציין מה זה. זה גם כן, זה פרק ראשון, זה קשור, נשאיר את זה. אבל יש אותו בזה. לא, לא, רק תלך אחורה. אתה יודע איך מסמנים את כל זה? תלחץ פה, למטה או למטה. אם אני יודע. זה אלוף. עדק. עכשיו תיכנס לג'י. תשים לנו פה תיקייה חדשה רגע. מדהים. לא, אתה שף מחשבים. זה אחד בשביל, אחד ידידי. בסדר? אני, כן. כן, יהיה אחד לך ואחד לה, ואחד נשאר לנו בר. כן, כמה דברים אני אתן לך. יפה, עכשיו... רציתי לקחת אותו לבית, איציק לא הסכים. לא, היא רצתה לקחת לי מהמשרד. אמרתי לה, תראה, זה רק עותק יחידי. כן, רציתי לקחת אותו. אני לא נותן לך אותו. אז הנה, רצה גורל וקיבלנו עכשיו מתן. הנה, עתיק. לא, לא משנה. הלאה. מבסוטים? כן, זה הספר. לא, אבל יש לך עוד דברים, לא? סרטים אמרת לי שיש לך. אוקיי, אמרנו פה. אפשר לסגור. אתה יכול לסגור, כן. לא, אם נוציא אותו, איך נעביר? כל הדברים הם לא פה. אני רוצה לבדוק, אני רוצה לבדוק. לא, לא מפריע לך אבל שוב פה, זה לא... אני רוצה לבדוק אותו. אתה רוצה לבדוק שהוא נמצא. הנה. הכל פה. זה עוד אבל? זה בזה, כן. יפה. זה חשוב. מה אני עושה בנגב? עוד משהו, גם לא היה לנו את התמונות. ולסרוק אותם מהספר היה גרוע יצא, אתה מבין? עוד מעט תקבל. ופה יש לנו אותם, אמיתי, תראה, פה יש מלא תמונות יפות, למשל, שאתה נמצא עם השר ועם מלא, ואין לנו את התמונות האלה. כן? אה, יש פה רשימה גדולה. זה אלוף. אלבום אופקים. וואו.
וואו, רגע, יש פה תמונה שאני צילמתי. אתה יודע למה? אתה לקח את התמונה מהפייסבוק? הנה, זו תמונה שאני צילמתי. בטח שאני לוקח מהפייסבוק. אני התקנתי גם את הוויקיפדיה. כל הוויקיפדיה על אופקים, היה רק תמונה אחת שמה. לפני 10 שנים אמרתי, מה זה בושה לאופקים. רציתי למחוק אותה, התקשר אליי מישהו ממני, אתה לא יכול למחוק, אתה יכול רק להוסיף. אמרתי, לא הבנתי אותך. הצפתי את הכל שם בתמונות, אתה רואה, זה תמונות יפות, אז כל התמונות האלה, זה וזה, ומה שעכשיו, וזה, זה תמונות שאני צילמתי. הנה הפסל השחור, זוכרת? מדהים. יופי, אז את זה אנחנו גם כן רוצים. אז את זה אתה לקחת גם, יפה. זה מה שאמרתי לך, איציק. כן, כן, זה הפסל. כל תמונה של אופקים, אני לוקח אותה. מדהים. בשביל מה להשאיר אותה? מדהים. אז אתה מתגעגע לאופקים? יפה, יש כמו זה הולך. מה? אתה מתגעגע לאופקים? תראה, להתגעגע, כן. אתה רוצה לחזור? בגיל כזה? עובר פתח פרק שני. כן, זה ברור. זה פרק אחד לגמרי. כן. יפה. אתה יודע שאני גם הקמתי את האתר של אופקים, פורטל העיר אופקים, לפני 10 שנים, עוד לפני שהיה לעירייה, זה אתר שאני בניתי, יפה. אתה רואה כמה פה. יפה מאוד. אוקיי, אז את זה... אני חושב שזה 50... יש לך פה 137 תמונות. 137 תמונות. שולחן העבודה טוב, תפשיב לא, תעשה עתק תעשה רק עתק, שנייה רגע תעמוד, תעשה כפתור שנייה, תעבוד, תעמוד עליו, תעשה בדיוק, כפתור הזה כן, עתק עכשיו, הוא שם, הוא שם, עדיין שם, אתה יכול להיכנס, להיכנס לפה, תמצא אותו בג'י, כן. הנה הוא פה. ואני עושה הרבה לילה גרוד. יפה, יפה. אתה צריך לעשות לו הדבק. יש לך עוד דרך? יש לך אבל, בואו נפתח. אוקיי, תוציא. הוגשתי בלמה כזאת. לא, בסדר, יש עדיין זמן. יש עדיין... כן, תכף. שם שאותו עכשיו שם. חופש שלושה. לא, זה לא היה פה, זה היה למעלה ב... כן, כן, כל התמונות פה, יפה. 137. מדהים. חלק מהם אגב יש לנו, כי או שאנחנו צילמנו או שאנחנו שמנו. אני עוד מעט אשים אותך. מצוין. ישר מוכן. מצוין. עכשיו, עוד. נכנס לבון זה מזה. ספיר, אני זוכר שהוא היה במתנס באופקים ב-70 ומשהו, אני הייתי ילד במתנס והייתי בא הרבה לספרייה וראיתי אותו שם, ספיר, הוא היה שר האוצר נדמה לי, נכון? משה דיין, וואו. בלוויה של אשכול. זה כשהיית כבר יועץ. יש שני שרים, הייתי... מסחר בתעשייה. שלו ושלו. הוא היה קליטה. לא, זה גמר, זה נכנס. שניהם משרד העבודה? משרד הכלכלה. זה מיכה, איך קוראים לו? חריש. וזה שירנסקי.
טוב, פה אני זוכר אבל עוד אנשים שישבו איתך פה. ישב איתך קובי ו... ואיך קוראים לו? וסטוויצקי. טוב, כולם פה. כן, ועם שרון. למה? אין לך את המקור, זה הוצאת מעיתונים בטח, נכון? מה? זה נמצא על וורד כי הוצאת את זה מעיתונים, את התמונות האלה. את המקור יש לי. אה. מה פתאום? יש לך את המקור? התמונות הקדם? כן. בטח. זה סר... הכל סורק. כן. זה פה סורק. יפה. וואו. רגע, רגע. שנייה, שנייה, תעלה, תעלה. איפה אתה פה? מה? זה החתיך הזה? כן. לא דומה לך פה. אוקיי. וזה אתם מכירים? זה גפני. אוהו. זה אצלי למד פוליטיקה. ברור, ועכשיו מפרפר את כל המדינה. אצלי למד פוליטיקה. גפני, גפני, הוא היה תושב אופקים. זה מייבסקי? מייבסקי. זה יובה אליאב, לובה אליאב. סגן שר התעשייה והמסחר. כן. ופה מסיקה. זכרים מסיקה? אני לא זוכר. מנהל בנק הפועלים. לא זוכר אותו. מנהל בנק הפועלים הראשון. וזה, איך קוראים לו? בבאר שבע. חבר הכנסת, נו? לא קדוש. עכשיו, כל מה שאתה רואה פה תמונות, יש לי ב... בסרט שכתוב מיהו האיש. זה במפעל עלומים. בר לב. בר לב. מה זה של עזרא מפעל עלומים? של עזרא, כן. כן. או, הנה את מלא, כן. זה אני זוכר. עליזה. זאת עליזה שימשי. שימשי. שגם היא הייתה מורה. עד היום אגב. בת 90. כל הנשיאים, כל השרים פה. זה קציר. זה קציר, כן. זה בן גוריון. כן. זה ב... 51. זה יוטבתא. לא. תל יוסף. הוא בא... לתל יוסף, הוא עין חרוד. הוא בא, אמרו לו שיש פה גרעין מרוקאי, מרוקאי. לא, כי הוא בא לדרוש מהם בכוח להתחיל לעסוק עובדים זרים, עובדי... לא, כמו עובדים זרים, להעסיק עולים חדשים בקיבוצים. ואמרו לו, בוא תראה, יש לנו גרעין מרוקאי, זה הגרעין שלנו. 51. אוקיי. מה, אתה עושה עוד משהו? לא, כי הסוללה עומדת להיגמר, תלך עם זה עד הסוף. הלאה. 51. והוא, כן, הוא אמר, נפגש, אז הוא נפגש איתנו. כן. אוקיי, למה אתם אוכלים קצת פירות? לא, אנחנו רוצים לחבר את זה לחשמל, כי הסוללה נגמרת, אז בואו נעשה... יש שם חשמל. כן. תקשיבי, אוקסנה, תחברי את זה. אוקיי, תחבר פה. כן. מפה, מפה, לא יגיע לנו זה קצר. יש את הכל במערך שהבאת. יש פה חשמל? לא, פה אין משהו פנוי. זה חבר את המעבר? כן, תחבר את המעבר. זה יכול להיות פנוי, יהיה. את מה? הראשון. זה? כן. אוקיי, אז תחזיר את המעברה. זה המטען. זה פה. נותני לה את הצד השני. עכשיו, תחברי לשם, כדי שיהיה לסוללה. מעולה. אסור. יש רצף, לא צריך לחבר אותו. ואז נפגש איתנו ואני מברך את הגרעין האמריקאי. אמרתי לו, איזה ככה הדריכו אותך. זאת אומרת, גרעין מרוקאי.
זה גרעין שבנה את יוטבתה. אה, שאחר כך בא איתך להזיל. אז זה גרעין הנחל שלך בעצם. מה? זה גרעין הנחל שלך מהצבא. כן, כן, כן. אה, הבנתי. מי נמצא פה? יש פה מישהו שהוא היה בממשלה, במדינה, מישהו שהוא אחר כך זוכר אותו, מכיר אותו עד היום? ויש כמה שהיו בכל מיני תפקידים. למשל גד כהן. המורה. המורה גד כהן. כן, הנה הוא. תראו אותו. כן. הוא היה חוות גרעין במרוקו. ביטון. יחיאל, מה קרה לך? ביטאון מה הוא היה? לא, אני אומר, ליחיאל מה קרה לך? אבל אני אגיד, תזכור שמות. זה לא יצחק איפה? היה בצהילים. תילמתי תמונות. חבר מועצה. מוכר לי. חדד. איזה חדד? הרבה שנים חדמו את זה, על שלוש קדנציות, וזה... ברמוסה שלוש קדנציות, וזה יהלומים. הוא אמר את השם שלו קודם. עזרן? עזרן. דוד עזרן. זה מלך ספרד. מלך ספרד. חואן קרלוס. זה במבטחים. בן גוריון בא למבטחים לעשות ביצורים. ופה הוא אמר לי, אתה בחור טוב, תחליף בביטון. מה זה ביטון? צמנט. צמנט. ביטון זה צמנט. נכון. אז במקום, אמרתי לו, טוב. הוא אמר לך להחליף האותיות, אמרתי לו. הוא אמר לך להחליף? לא, הוא אמר לי, זה תחליף. הוא אמר, זה לא שם, הוא רגיל להגיד ככה לאנשים. זה צריך שם עברי, הוא אומר. הוא אומר לכולם, וזה אני. זה טוב שהחליפו שמות משפחה? מה? זה טוב שאנשים החליפו שמות משפחה? קשה לקבוע. אני, למשל, אני החלפתי, ואחים שלי, אחד החליף, ואחרים נשארו. למה אגב אחיך החליף? גם לבן טוב או למשהו אחר? מה? למה אחיך החליף? בן טוב. גם. זה יום הזיכרון. מרווקים כמובן. פה זה בריצות שמרוקו, ראשי ערים שנבחרו בו בשנה. ופה אני מניח אבן פינה לאזור תעשייה ב... זה ראש העיר של אותו עיר, על יד רחובות, את השמות. מה זה מסטיאל? וזה, זה הבן של... של השר שאמרת את השם שלו קודם. עזרן? לא. חריש? לא. הוא עכשיו חבר, הוא מפלגת העבודה, היה מועמד לבן של שר הרמטכ"ל ו... בר-לב. בר-לב, זה בר-לב. מה צרה? זה עומר בר-לב, היום הוא במפלגת העבודה. כן, עומר בר-לב, הוא בא לאזור התעשייה הזאת. החלטנו לקרוא על שם אזור תעשייה בר-לב. וזה בחוץ לארץ משלחת. אותה משלחת. פה. תמונות. אני פה. זה...
חו"ל. אבל בחבר של הקובות, אתה נעבור לשם. רגע, אז את זה גם אתה יכול לשים לנו שם? מה? אתה יכול לשים את זה בדיסקונקי? את זה. אני אראה, אולי השנייה הוא יותר טוב בקוד בדיסקונקי. מה אתה מחפש? יחיאל מישי ציבור. לא, זה תמונות משפחתיות. לא, זה תמונות משפחתיות. רגע, יחיאל בן טוב ואנשים, ח"כים ושרים. זה זה? זה מה שראינו עכשיו. לא. תראה, בני קשריאל. כן, זה מה שראינו עכשיו. לא, אבל זה בתמונות. זה עדיף מאשר הוורד. זה בתמונות. כן, זה בתמונות. עדיף, לא, עדיף את זה. את זה? בטח, כי זה בתמונות, זה כבר מפוצל, זה לא... ואז זה שלטון המקומי. מדהים. זה. מדהים. פרס מרכז שלטון המקומי, 1976. יחיאל בן טוב, על הפיכת העיר הפיתוח אופקים שבנגב לעיר פורחת ומשגשגת. על החתום, סורקיס, יושב ראש ועדת הפרס. אני מערי פיתוח אני, ומהערים זה חולון, שידת חולון אז. כן, עדיף את זה. כי פה יש ממש תמונות, זה מוכן לנו לעלות. אוקיי. אוקיי, בואו נעביר את זה גם. כל התמונות. מה, כל זה? כן, כל התמונות. לא, זה לא. עכשיו הראת לנו תמונה. אה, זה אלה, כן. כן, זה. אוקיי, אוקיי. צריך פשוט לסמן אותם. ככה, אפשר לעבור אותם כקובץ. לא, אתה יכול לסמן את כולם. מה? אפשר להביא לקובץ. כן. איפה שפתחנו אותם, נחזור. אתה יכול ללחוץ רק פה. זה, כל... את זה נעביר. כן. שתיים. ג'י. לא, פה יש 214 תמונות. 214 תמונות. אותה תמונה שתעשה כן. כן, תעשה כן. כן, כן, כי יש אותה תמונה פעמיים. תכתוב לו פה כן. לא, לא, לא. כן, בדיוק, אני אמשיך. זהו. הנה התיקייה, שם אותה.
זה הספר, כן, אתה יכול לסגור אותו כבר, התקנו אותו. הוא היה פשוט פתוח. אה, נשאר. אתה יכול לסגור אותו, כן. אין לך את התוכנה של הקובץ הזה שהיא תיפתח. אתה צריך להוריד אותה מהאינטרנט, אין לך את התוכנה, תלוי איזה קובץ זה, איזה קובץ זה. לא. אבל אתה יכול להעביר לי את הסרט הזה, אני יודע להמיר אותו. אם צריך. זה ייפתח לך. מה זה עליזה שמשוני, שכנה של אריאלה מאיר? סרט שלה. סרט? כן. זה לא יפתח לך, אין לך... אוקיי, בוא נעזוב את זה. איזה סרטים כן אתה רוצה להעביר? אני אגיד לך למה. אבל תמיד עלו בסדר, מה פתאום? חסרה לך פה איזושהי תוכנה בזה, נכון? נו, מה חסר לו? תעמוד רגע על זה, נראה באיזה סוג של קובץ. שנייה. הנה. זה בקובץ AVI. זה קובץ שמיעה. זה קובץ שמיעה, לא אבי זה קובץ סרט. לא וידאו. זה לא וידאו? זה אודיו. למה? אבל כנראה, מה חסר לו? וידאו. זה לא תולם, זה הוקלט כנראה. לא, אבל למה זה לא נפתח? למה אתמול נפתח באמצעות? נפתח באמצעות? באמצעות. באמצעות מה הוא יכול לפתוח? לא, אל תפסיק, בסדר? לא. כל זה בסרט. איזה משקפיים האלו פה, אה? מאוד קל. יפה. אז כל התמונות שראית, שם לא כתוב מי זה, מה זה, לא יודעים מי זה. פה ממש כתוב, כן. פה, קודם כל הסיר הזה, עשיתי אותו. אולי באופקים עוד. זה לא, זה תוספת, אבל תראה איפה ש... כי לא היה עברית בדוש. זה כבר היה עברית. זה יעקב הכהן. זה הרב המקומי. יפה. Thank you.
זה בסיכה. זה באופקים שנבחרתי לראשון. הוא היה חבר מהם, נבחר לראשון. זה היה נאום באופקים על קציר ידיעה. טוב, זה המון זמן. יפה, אז בוא נעביר את זה גם. זה המון זמן. נסגור אותו. אתה זוכר איפה הוא? שייתי קדיש. לא, אתה זוכר איפה הוא? בקובץ, איפה הוא? הנה הוא פה, זה זה. כן. לא. צריך לחזור על... לא, לא, אתה רק צריך להעתיק אותו, לעשות להעתק. מה? סטור ימני, העתק. עוד למטה, כן. עוד למטה. לא, כן. אבל אתה יודע איך לפתוח אותו. בטח, כן, אנחנו יש לנו את כל התוכנות. עשינו... יש פה את העיניו, היא מומחית לזה. ב-G. גם את מומחית, אני אסבר לך. עכשיו פה, תשים אותו. יופי. המחשב מהיר יש לנו. לא, כאן. לא כבר בעיקרון יש בעיה, איזה מבטא. זהו, נראה לי שבדיסקון כן עוד הרבה. למה, כמה... בוא, תעמוד רגע על זה שנייה פה. רק תעמוד עליו, על הג'י. זהו, רק לעמוד עליו. אה, לא נפתח חלון, איך אפשר לדעת? לחצן ימני. לחצן ימני. מאפיינים. מאפיינים פה. הוא אומר לך כמה פנוי. איפה? איפה את רואה כמה פנוי? יש כחול ויש אפור. שטח פנוי, שטח מלא. אה, זה עדיין יש. יש? סבבה? כן, עוד 22 מגה. אה, סבבה. כי זה ג'יגה, יש לך 8 ג'יגה, זה המון. יש, יש מקום, יש מקום. עוד משהו? יש עוד משהו? זה תסגור. אתה יכול לסגור. כן, אני רוצה שהכל יהיה שם מצלחת. אגב, אתה עוד חצי שנה גם תוכל לראות מפה את הכל. אנחנו מעלים את זה עכשיו לאתר של האוניברסיטה, אתה תוכל גם לראות הכל. זה עוד חשוב. גם מה שאתם מעלים, אני חושב שיהיה שם. אין בעיה, לא. אם תביא לנו חומר, מה שאתה תביא, יעלה. הכל יעלה. מה שיש לך, אתה תעלה. מה שיש, אתה תעלה. תראה, גם יש בחומר במחשב? כל זה יש שם? מה? זה. כל מה שפה מופיע במחשב? שאתה מעביר? מה, את כל מה שיש פה? יש את זה? פה? בוא. טוב, לסרוק את זה עם הטלפון. איך? אני יכול לסרוק עם הטלפון. אפשר עם הטלפון. אתה רוצה שאנחנו נעשה? כן. שסורק. בואי תמשיכי לצלם והיא תסרוק. טוב. אוקיי, בוא תעצור את טלגרם, בוא למעלה. אוקיי. את טלגרם תעביר. בוא נעביר אותה. את זה. כן, תעשה לו עתק. זה מספיק. כן. נדביק שם, אם לא, אנחנו נדביק אותו פה. יש לנו עוד... אין שטח פנוי, אוקיי, אני... רגע, אז לא, אני אעשה לך, יש לי פה עוד כרטיס. תעשה רגע ביטול. ביטול? ביטול, כן, רגע, תעשה. עכשיו אני אכניס פה עוד כרטיס, תעשה ביטול. עכשיו אני מכניס כאן עוד כרטיס, והוא תכף יבלוט לנו פה. הוא יקפוץ פה, לא, זה לא ג'י, זה לא ג'י. אין לו למה הוא עוד לא ראה אותו. הכנסת אותו פנימה? הוציאה את ההוא. לא, אין צורך להוציא אותו, זה עוד אחד, זה במקום אחר. אין לו איפה הוא? תודה. איך? כן, זהו. לא, זה ג'י, אני עכשיו הכנסתי כרטיס חדש. הוא לא בפנים. זה? הוא לא בפנים. הוא לא בפנים. Thank you.
פאוס בינתיים. אינם. נראה לי יש את זה בזה. זה בספרדית, נכון? ראיתי את זה באחד מה... ברית ערים תאומות. כן, ראיתי את זה בזה. ויש קליטת... זה מהקרחה של הספר שלך. טוב, זה אנחנו גם נסרוק, איזה יופי. יופי. וכאן... לא מצאתי דברים כאלה שם? מצאנו. אבל לא הרבה, לא הרבה. יחד, יש לך... אני לפני שיצאתי, לפני שעזבתי, לקחתי עובד, אמרתי לו שיעביר את כל החומר למרתף של... של בית ספר אבן יעקב. אבל זה היה שם רטוב הכל ו... כן, ולטפל בזה, לא... לא, לא טיפלו בזה. לא טיפלו. מה שכן, הארכיון מהתקופה שלכם הוא הכי שמור. כן. מהתקופה שלכם יש הכי הרבה חומר. מתקופות אחרות אין. לא, כן, הדקתי שיהיה חומר. לא רק זה, גם עשיתם פנייה לחברת לקט ישראל, איך זה נקרא? יפעת מכרזים, והזמנתם את כל העיתונות משם, אז יש את זה. הכל קיים. זה, זה אפשר לשים. זה נשים את זה פה, לא? עיניו, עיניו. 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 אפשר לשים את זה. עיתון? לא, לא. שמתי. זה גם בספר השלישי. הספר השלישי זה לאחר הכתב, כן? שם נשאר לנו זה. מה צריך? אני אומר... זה לא? אני לא גמרתי. אין בעיה, אנחנו... יש לנו איזה טופס שכדי שיהיה הרשאה להשתמש בדברים, אז אנחנו צריכים למלא את הטופס הזה. יופי. אז זה גם של עיניו תשימי. יצאנו פה עם שלל רב. אני גם אשלח לך, אחר כך תשימי את הכתובת, אני אשלח לך את ה... עכשיו אתה יכול, גם כשזה עובד, אתה יכול להקטין את זה ולהמשיך לשים פה להדביק דברים, אין בעיה. את זה לקחנו את החומרים שעברת. תביא את הנייד שלך. את הנייד, בבקשה. יוטיוב. ביוטיוב? אני פה כבר. אין לך שלך את רגע להביא לי? איך? את? כן. אני לא רואה בלי. איך? אוקיי, אנחנו נוריד משם את הכל. אנחנו נוריד את זה, זה לא בעיה. יחיאל. כן, יש יוטיוב תוכנה להורדה משם. פה כפי שאתם רואים, פה היה מדבר. הכל, חוץ מהשיחים, זה מה שהיה. טוב, את זה אין בעיה, אנחנו יודעים להוריד יחיאל. זה סרט. איך קוראים לסרט? אנחנו היום חיים בעידן של עושר וצריכה. חובה ערכית, חובה מוסרית, חובה עידית, אבל עובדה שנבנתה המדינה. והמדינה של אז הייתה יותר טובה למדינה של היום. אולי אנחנו היום חיים בעידן של עושר וצריכה, אבל אני לא חושב שיגיעו אי פעם לרמה של אז. מהבחינה הזו של מחויבות, של אחריות, של להיות נטועים בארץ ולהגיד בחשיבות שלנו, וזה לא מתחסרים. טוב, את זה... זה שירת, 45 דקות. בסדר, זה אנחנו יודעים להוריד. מה עוד שאתה רוצה להוריד לנו? אוקיי, אני יודע, זה לא פשוט לפנות עיר בנגב. בחול, ללא מים, ללא אוצרות טבע, בבדידות, ללא ניסיון. זה לא מפקים. כבש את ליבו של בן גוריון,
ברוחו החלוצית, בצניעותו, במסירותו. הוא אומר עליי. יפה. זה אתה מוריד, את הסרט הזה אתה מוריד. אנחנו יודעים להוריד, כן, אנחנו יודעים להוריד. עכשיו, זה אתם יכולים להוריד, נעתיק כבר. זה שמעון פרס. עוד הפעם יצא, זה לא היה יוצא לי קודם עד העסק הזה. זה קורת, the world? לא, זה וידאו. איפה לחץ? לא, תסגור עכשיו, תסגור. תעשה אישור רגע. תלחץ על ה... הנה. מה אתם רוצים? סי, אז מה אותם פיונסטרים? אני מועדן לדעת. זה מרכז סוזן דלל? מרכז סוזן דלל, לא? כן, כן, שם היה. יפו. שם עשינו את החנוכת הזה. הלכתי... בסדר, אז בוא נעתיק את זה גם. נעתיק את זה. זה אני הלכתי מתוך... מה שלקחתי. מה שלקחתי. מה שלקחתי. מה שמעתיקים. אז יש את זה שם? זה מתוכו. לא, אבל זה ערוך רק סרט. סתם, תעביר את זה. תעביר את זה. אז הם הופיעו לפני זה, הם לא מופיעים כאן, אבל בסרט... בוא תעשה רגע, תעביר אותו. תסגור רגע. עכשיו, כן, שמה. ותעביר אותו, איפה הוא? הנה הוא פה. תעשה לו עתק. עכשיו תפתח את... את ג'י, איפה שהוא נמצא. כן, שם. זה עוד עובד פה. פה אתה יכול לפתוח... לא, אבל לא משנה אם הוא עובד, אתה יכול להעתיק גם. איפה התיקייה נמצאת? לא, זה התיקייה, התיקייה עצמה. לא, אתה צריך ללכת... יש שם. אמרתי לך זה יקרות בלילים. לא, רגע. איפה התיקייה נמצאת? זה שני מגלו. יש פה שני ג'יגה כמעט. לך רגע לפה, להתחיל. לא לפה, לפה לשון, כן? לא, תחזור. הנה, יש שם תיקייה. איפה התיקייה עצמה? תיקייה נמצא בסייג. איפה נמצאת התיקייה? 20 מטר. הנה, היה, ראיתי, ראיתי. בוא נראה את זה מה זה. חופשי היינו צריכים פה את הארדיסק. אתה פותח פה, תסתכל. וגם לא הבאתי את שלי מהאוטו. אתה רוצה שאני אלך להביא? וואלה, זה רעיון. אתה יודעת איפה זה? זה במפתחות של הבית שלי. לא חשבתי אם שיש חומר כזה. כן, לא חשבנו שיש חומר כזה. אז למה אמרתי לך את הבור? לא, רצינו בהתחלה להביא... את יודעת איפה? איפה? איפה שם המפתחות? לא, שם המפתחות. אז יש שם המחזיק שהוא... וואו. הנה, תלך להביא עוד דיסק. זה... אוי. לא משנה, זה ניתן. אופקים איננה משחק ילדים, אך היא גן עדן לנוער. מצירוף ייחודי של טבע ועיר, מקשה אחת, קדמה ומסורת ולא סתירה, מקום של ניקודים כחלק משלמות אחת. מדהים, זה לא ניתן להשיג בשום מקום. מין משחק כזה שהמחברים לא יבינו.
אנחנו מכירים כל פינה בעיירה שלנו. בשבילנו היא בית.